חברים, כולם שלום רב, שמי מיכאל וזה סרט על 5 שיטות למריחת שפכטל אמריקאי. תשימו לב, בסרט הזה יהיו הסברים רק על שיטות ידניות למריחת שפכטל אמריקאי, כי יש הרבה שיטות למריחת שפכטל אמריקאי, יש שיטות מכניות כאשר מתיזים שפכטל באמצעות מכונות, אבל בסרט הזה יהיו הסברים רק על שיטות ידניות, שכל בן אדם יכול לבצע את זה בעצמו, פשוט לרכוש כמה כלים למריחת שפכטל ולבצע עבודה בעצמו. שיטה ראשונה, מריחת שפכטל באמצעות מרית רחבה עם לב צר. בשיטה הזאת צריך להשתלט על התנועה הזאת, שאני לוקח מרית קטנה ומורח חומר על המרית רחבה. פשוט לוקח מרית קטנה, מטביע אותה בתוך החומר, מצמיד ומעביר ככה. מטביע, מצמיד למרית גדולה ומעביר. מצמיד צד שני, מעביר עוד פעם, וככה בעצם אני שם חומר על המרית גדולה. בעצם חיסרון של השיטה הזאת שכל פעם, כל מריחה אני צריך להוסיף חומר על המרית, כי העלף של המרית הוא צר ואי אפשר לשים שם הרבה חומר, אז כל מריחה בעצם אני צריך להוסיף חומר. זה חיסרון של השיטה הזאת. יתרון של השיטה הזאת שמרית היא רחבה, אני מכסה הרבה שטח, ואני גם, מכיוון שלב קשיח, אני גם מבצע החלקה ברמה גבוהה, כי הלב הוא קשיח, הוא לא מתקפל, וניתן למרוח את השפכטל באופן יסודי, ככה שהכל יהיה חלק. תשימו לב שצריך למרוח שפכטל לפני שהוא מתחיל להתייבש, כי אם שפכטל מתחיל להתייבש, כבר אסור לגעת בו עם מרית, כי אנחנו נהרוס אותו. אז תשימו לב שאתם מוגבלים בזמן, צריך למרוח כמה שיותר מהר לפני ששפכטל מתחיל להתקשה. בהתחלה אני מתחיל למרוח באמצע קיר, בפינות אני עובר מהפינה לכיוון אמצע קיר. ואחר כך אני עולה על הסולם ומורח מהתקרה לאמצע קיר ועולה על השכבה שמרחתי מקודם. בעצם ככה יוצאת לי חפיפה תקינה בין השכבות, שאני תמיד עולה על השכבה שמרחתי מקודם ולא מתחיל למרוח מהשכבה שמרחתי מקודם. אני ממליץ להשתמש בשפכטל מוכן, רוקבון של נרלט, ובנוסף לדלל את השפכטל ב5-8% של מים. מוסיפים 5-8% של מים לתוך השפכטל, ככה ששפכטל יהיה יותר דליל, וככה יהיה יותר קל למרוח אותה. יהיה יותר קל לעבוד עם שפכטל כזה. ואחר כך אני מורח מהרצפה עד לאמצע קיר, ועולה על השכבה שמרחתי מקודם. תשימו לב, אם עכשיו יש לי פסים בין המריחות, זה לא כל כך משנה, כי אחר כך כאשר שפכטל מתייבש, אני בקלות יכול להוריד אותם. וכאשר שפכטל מתייבש,
עם אותה מרית נקייה עובר בעדינות ומוריד כל מיני פסים, פירורים, כל מיני גרדים, ככה מנקה את החומר. זה גם מומלץ לעשות בין השכבות. מרחתי שכבה שפכטל אחת, היא התייבשה, אני רוצה לעשות עוד שכבה נוספת, בין השכבות עובר עם מרית נקייה ומנקה הכל. בעדינות מגרד את החומר, מוריד כל מיני פגמים. שיטה מספר 2, אני צריך מרית קטנה ומליץ' ענקי. פשוט אני עם מרית קטנה זורק חומר על הקיר, ואחר כך עם מליץ' גדול מחליק את השפכטל. היתרון של השיטה הזאת שיש לי מליג'ים בכל מיני גדלים, יש לי מליג'ים כאלה של חצי מטר, של 80 סנטימטר, של מטר, אז אני יכול להצטייד במליג' גדול, ובעצם ככה אני מכסה יותר שטח. ולא צריך מיומנות בשביל למרוח, פשוט זורק חומר על הקיר, ואחר כך עם מליג' ככה מחליק אותו. יתרון נוסף של מליג' שאני יכול לעבוד בכל הכיוונים. אני יכול לעבוד מלמטה למעלה, מלמעלה למטה, משמאל לימין ומימין לשמאל. זה גם יתרון של המליג'. שם חומר על הקיר, ממש אשכרה ככה בצורה מבולגנת, ואחר כך עם מליג' מחליק את החומר. כנ"ל בפינה, אני מחליק מהפינה לכיוון אמצע קיר. יתרון של מליג' כזה שהוא ארוך וניתן לאשר פינות, לעשות אותם ישרות. בהתחלה מרחתי שפכטל על אמצע קיר, עכשיו אני מלמטה מורח מהרצפה ועולה על השכבה שמרחתי מקודם באמצע קיר. ככה אני שומר על העיקרון שאני מתחיל למרוח ביבש ומסיים בשכבה שמרחתי מקודם. אני אף פעם לא מורח מהשכבה שמרחתי מקודם, כי אני יכול להרוס אותה. אם אני אגע בה עם מליג' אני פשוט יהרוס את החומר שמרחתי מקודם. אבל ככה כאשר אני מורח, אני עולה על החומר שמרחתי מקודם ואני לא פוגע בו. ואחר כך עולה על הסולם ומורח מהתקרה עד לאמצע קיר ועולה על השכבה שמרחתי מקודם.
אם אתם מרחתם את החומר ורוצים לעשות החלקה נוספת, למרוח את החומר ללא פסים, פשוט תורידו את כל החומר מהמלץ' ותעשו החלקה עם מלץ' נקי. ככה תוכלו להחליק בלי לייצר פסים. שיטה שלישית, מריחת שפכטל באמצעות מרית 8 ומלץ'. אני מורח עם מרית 8 ומלץ' אני צריך רק בשביל שיהיה לי חומר בהישג יד. השפכטל פשוט נמצא על המלץ', כל פעם אני לוקח חומר מהמלץ' ומורח אותו על הקיר. בשיטה הזאת יש מספר יתרונות. יתרון ראשון זה שקל לתמרן במקומות קטנים, כמו מסביב למפסקים של תאורה, סביב שקעים של חשמל וכו'. יתרון נוסף של השיטה הזאת, שמרית היא ממש קשיחה והיא מנגבת את כל החומר מהקיר בצורה כזאת ששכבה יוצאת דקה וחלקה. אני הכי אוהב שיטה הזאת בגלל שבשיטה הזאת אני מקבל תוצאה הכי חלקה. למרות שמרית היא די קטנה, עדיין היא קשיחה, היא מורידה את כל העודפים של החומר ואני מקבל תוצאה הכי חלקה בשיטה הזאת. העיקרון של השיטה הזאת זה שאני לא מחליק חומר בכלל, אני רק מורח חומר ואחר כך מנגב. אני מורח ואחר כך מוריד את כל החומר בחזרה למלץ' וככה שפכטל נשאר רק איפה שהוא צריך להישאר ובעצם אני מקבל שכבה ממש דקה וחלקה. הזיכרון מאוד פשוט, מורח ואחר כך עם מרית נקייה מנגב הכל, מחזיר את החומר למלץ' ואחר כך אני יכול להשתמש בו שוב. תשימו לב, אם אחרי כמה קטעים חומר נהיה קצת יותר יבש, כי המים פשוט בורחים לתוך הקיר, אז אפשר לקחת חומר, להוסיף בו טיפה מים ועוד פעם להשתמש בו. כל פעם ששפכטל נהיה סמיך, תוסיפו בו קצת מים, קצת לרענן את החומר, ואז אתם יכולים להשתמש בו שוב. אז לפי מה שאתם יכולים לראות, ששכבה יוצאת ממש חלקה. אחרי שיטה הזאת, השיוף הוא ממש עדין. אני לא צריך לעבוד קשה אחר כך בשביל לשאף את השפכטל יבש עם נייר לטש, כי שכבות יוצאות דקות וחלקות. אני רוצה לנצל את ההזדמנות עכשיו ולדבר על כמה ניואנסים בעבודות שפכטל. יש פה כמה שאלות שתמיד אנשים שואלים אותי. אז קודם כל ניואנס ראשון. צריך למרוח שפכטל רק כאשר הוא רטוף. עם שפכטל ניתן לעבוד בשתי מצבים. מצב ראשון כאשר שפכטל רטוף לגמרי, ומצב שני כאשר שפכטל יבש לגמרי. כאשר שפכטל רטוף אני מורח אותו ומחליק. וכאשר שפכטל יבש אני משאף אותו, מלטש אותו עם נייר לטש. אז כאשר אני מורח שפכטל ושפכטל כבר מתחיל להתייבש, לא לגעת בו. כי כל נגיעה עם מרית רק הורסת את השכבה. ניתן למרוח שפכטל רק כאשר שפכטל רטוף. ולפעמים שפכטל מתחיל להתייבש ממש מהר, תוך כמה דקות. אז אם אתם רואים ששפכטל כבר מתחיל להתייבש והוא לא נמרח טוב, אז לא לגעת בו, כי כל נגיעה רק הורסת אותו. זה ניואנס ראשון. ניואנס שני. זמן ייבוש של שפכטל. הזמן ייבוש של שפכטל תלוי בעובי השכבה ובטמפרטורה של הסביבה, וגם על מה אתם מורחים. אם אתם מורחים שפכטל על משטח סופג, כמו טיח או שפכטל יבש, אז שפכטל יתייבש יותר מהר, כי המשטח סופג יספוג ממנו את כל המים. אם אתם מורחים שפכטל על משטח אותם, כמו בונדרול או צבע קיים, אז לשפכטל ייקח יותר זמן להתייבש. אז ייבוש של שפכטל תלוי בהרבה גורמים. זה יכול להיות גם 24 שעות, זה גם יכול להיות שעתיים. תלוי טמפרטורה סביבה, עובי השכבה ועל מה אתם מורחים. אני ממליץ לעשות שכבות דקות, ככה שפכטל יתייבש יותר מהר. ניואנס שלישי, איזה חומר להשתמש? בלי עבודות פנימיות אני ממליץ להשתמש ברוקבונד של נירלט או בגולדבונד של נירלט. ולעבודות חיצוניות אני ממליץ להשתמש בשפכטל מיסטר פיקס חיצוני, בשפכטל בגר חוץ טמבור 88 או באלטק ויולט של נירלט.
זה חומרים שניתן לעבוד איתם מחוץ לבית. טיפ רביעי, שיוף בין השכבות. אנשים תמיד שואלים אם צריך לבצע שיוף עם נייר לטש בין השכבות. אז קודם כל, אם יש צורך, אם יש הרבה פגמים, אז כן, אפשר לבצע שיוף בין השכבות. אם אתם מורחים שכבות דקות וחלקות, כמו שעכשיו אני מורח פה עם מרית 8, אז אין צורך בשיוף בין השכבות. השיוף בין השכבות הוא לפי הצורך. אם צריך עושים, אם לא צריך לא עושים. וגם בשיטה הזאת אני מרחתי קודם באמצע קיר, אחר כך אני מרחתי מלמטה מהרצפה עד אמצע קיר, ואחר כך עליתי על הסולם ומהתקרה מרחתי עד לאמצע קיר ועליתי על השכבה שמרחתי מקודם, כמו בשכבות הקודמות. שיטה רביעית, מריחת שפכטל באמצעות רולר. אז אני צריך לקחת שפכטל, לדלל אותו ב5% של מים, שיהיה מספיק נוזלי, שיהיה קל למרוח אותו, ועם רולר, רצוי לקחת רולר מספיק פרוותי, ועם רולר אני מורח את החומר. בעצם מה נותנת לי השיטה הזאת? בשיטה הזאת אני מוותר על שלב של החלקה. אני פשוט מורח חומר עם הרולר על הקיר, ואחר כך עם מרית או עם מלץ' אני מנגב את החומר בחזרה. אז בעצם בשיטה הזאת אין שלב של החלקה, זה רק מריחה וניגוף. בעצם שיטה הזאת יכולה להתאים למתחילים, כי ההחלקה דורשת מיומנות, וניגוף של חומר לא דורש מיומנות. אז אני פשוט מורח עם רולר, ואחר כך עם מלץ' או מרית מנגב הכל בחזרה. מרחתי עם רולר, ועכשיו עם מלץ' פשוט מנגב הכל, כמו בשיטה קודמת, וככה נשאר לי חומר רק איפה שהוא צריך להישאר. שכבות גם יוצאות דקות. כמובן בפינה, כרגיל, מורח מהפינה לכיוון אמצע קיר. אחר כך עולה על הסולם ומורח מהתקרה עד לאמצע קיר ועולה על השכבה שמרחתי מקודם. לא לשכוח לשמור על העיקרון שאני מורח ממקום יבש ועולה על השכבה איפה שמרחתי מקודם. ואחר כך יורד למטה לרצפה ומורח מהרצפה ועולה על השכבה שמרחתי מקודם באמצע קיר. תשימו לב, אם תנאי מזג האוויר מאפשרים לכם לעשות מריחה של קטע גדול, אז אתם יכולים לעשות את זה. אבל דגש חשוב זה למרוח חומר לפני שהוא מתחיל להתייבש. אז כאן אני מרחתי קטע די גדול. פשוט צריך להספיק למרוח את השפכטל לפני שהוא מתחיל להתייבש. ואחר כך אני ממליץ להוריד כל החומר מהמלץ', ועם מלץ' נקי לגמרי לעשות ככה החלקה סופית, וככה אתם תוכלו להחליק את זה ממש בלי פסים, בלי מעברים, בלי חפיפות בין השכבות. לא חובה למרוח את החומר עם מלץ', אפשר לקחת גם מרית ולמרוח את החומר עם מרית. אם אתם רוצים לעשות שכבה קצת יותר רבה, אתם לא
אתם לא חייבים לנגב הכל, אתם יכולים ככה בשיפוע קטן של המרית לעשות החלקה. אבל אני ממליץ לעשות שכבות דקות, ככה יהיה לי פחות עבודה בשיוף. ושיטה אחרונה זה באמצעות מליץ' רגיל, לא מליץ' ענקי, מליץ' רגיל. פשוט לוקחים מרית כמו בשיטה ראשונה, מטביעים מרית בתוך החומר, מצמידים למליץ', מעבירים פעם אחת, מעבירים פעם שנייה, וככה בעצם שמים חומר על המליץ', ואחר כך מורחים חומר עם המליץ'. היתרון של מליץ' זה שניתן לעבוד בכל הכיוונים. אפשר למרוח משמאל לימין, אפשר למרוח מימין לשמאל, אפשר למרוח מלמטה למעלה, מלמעלה למטה, אפשר לדחוף את המליץ' לפניך, אפשר למשוך מליץ' אליך, בכל הכיוונים ניתן לעבוד. זה יתרון של מליץ'. האמת שאני הכי פחות מיומן בשיטה הזאת, כי אני לא רגיל לעבוד עם מליץ' כזה, אני יותר רגיל לעבוד עם מרית, אבל השיטה הזאת קיימת גם, והיא שיטה מאוד נחמדה. מישהו שרגיל לעבוד עם מליץ' הוא מגיע לתוצאות יפות. אז ככה אני יכול לדחוף את מליץ' לפניי, יכול לעבוד מלמטה למעלה, יכול למשוך מליץ' אליי. אז יתרון של השיטה שאני יכול לעבוד בכל הכיוונים, אני לא מוגבל. חברים, אז הסרט הזה נגמר. אחר כך, כמובן, אחרי ששפכטל מתייבש, צריך לבצע לו שיוף באמצעות נייר לטש ולצבוע. על שיוף אני כבר דיברתי בכמה סרטים בערוץ שלי, אתם יכולים לראות את הסרטים האלה ולראות שם דגישים על שיוף. בנוסף, בעתיד אני אעשה סרט מסודר על שיוף של שפכטל אמריקאי, על ניואנסים, על סוגי שיוף וכו'. לגבי צביעה של שפכטל אמריקאי גם יש לי כמה סרטים בערוץ שאני כבר דיברתי על זה, נתתי טיפים, אתם מוזמנים לראות את הסרטים האלה בערוץ שלי. אבל בגדול סרט הזה נגמר על 5 שיטות למריחת שפכטל אמריקאי. אם אהבתם את הסרט תשימו לייק. אם אתם רוצים להביע דעה, לתת טיפים, המלצות, לשאול שאלות, אתם יכולים לרשום את זה בתגובות מתחת
לוידאו, תירשמו לערוץ כמנוי, זה לא עולה כסף, אשתדל לעשות סרטים נוספים בהמשך. תודה רבה לכם על הצפייה ולהתראות.